חבר'ה, בקיצור, כל פעם שואלים אותי מספר צהוב, הנה, אתם רואים מספר צהוב, נכון? אבל גם לטרקטורון רגיל אפשר להחליף למספר צהוב, זה לא הופך אותו למשה לכביש. במקרה הזה, זה רייזר של אינומוטור, של רואי. וזה 2014, זה השנה האחרונה בעצם, שאפשר למצוא בכביש. הוא מותר לכביש באמת. 2015 ומעלה, אסורים לכביש. תשאלו אותי למה? כמו כל חוק מטומטם שיש לנו במדינה הזאת, קודם כל עושים, אחר כך חושבים. אז זה אותו דבר. אז עד 2014, אתם, מותר לכם למצוא בכביש? מעל, אסור. למה? תשאלו את מטומטמים האלה שמחוקקים את החוקים האלה. לא יודע, מה ההבדל? לא, לא, לא יודע. לא יודע. אבל זה הכלי האחרון בשנתון שלו שמותר למצוא בכבישים. כל השאר לא. ולא משנה איזה מספר יש לך, או איזה מספר אין לך, ירוק, צהוב, לא משנה. זאת אומרת, זה הקטע. Check the mic and make sure it sound right, boys. זה השאלה. זה בא אליך ככה או שאתה עושה את זה? בא ככה. בא ככה. אתה צריך להוריד את הפלטה. זה הבאסה, אתה מבין? אתה צריך לעקוף אותו. זה הבאסה. כן, אבל זה חיזוק משמעותי. בוודאי. אבל למה הם לא עושים אותו פה, אני? דוח, אתה מבין? מוסתר בתוך השלדה. כאילו... הם העתיקו את זה מפולאריס. טוב, לא, הוא נותן איזשהו עוד חוזק, בוודאי. כן. קודם כל אני רוצה להגיד לך משהו, היום יצא סוללת יופי, 80 אמפר, 100 אמפר, סוללה, סוללה. אבל מה המשקל שלך? לא כזה גבוה. כמה, כמה הבדל בין ליטר כזה? יש לי שתיים במחיר, יש לנו במשקל. אתה מבין? תבין, אתה בא מעולם הרכיבה? כן. בעולם הרכיבה אתה יודע, אתה כמה שיותר מוריד מהכלי. ככה אתה יותר מרוויח בהרכב. לא, לא מסכים איתך. בטרקטורונים, כשאתה עולה במשקל, הבולמים, אתה מרגיש את הבולמים, הרבה יותר טוב עובדים, סוג מסוים של בולמים. קח את הטרקטורון בנזין שלי, סע איתו. זה עובד, איזה טרקטורון שלך. פה, אני לא אמר, שאלה. זה טוב, זה טוב. זה אחלה טכנולוגיה, זה הכלי הזה רב. עכשיו תראה אותם בולמים, סע על הכלי בנזין, סע על הכלי הזה, תראה, אותה זווית, אותו הכל. למה אתה לא מוכר כלים האלה? לא סיימתי את הטקו עכשיו, אתה רואה כלי כלים עושה, תראה איזה כלי. כמה סמן? אחלה כלי. אפשר להניע אותו, אפשר לא סמן. יראי, לך תביא את המפתח שלו. בעלה מולים, את זה לא ראיתי. איך הכוח של המסוללות, גרפית? יש. עם גרפית? לא, יש. תבין... של משקל על הקטן, כן, אבל לא מפריע לו המשקל. יש לו בולמים לא רעים. לא רעים הבולמים. בולמים באמת טובים. איך קוראים לך? ירן. מה השם משפחה? שוי. האבא? עופר. מי זה עופר הזה? האבא שלי. לא, בסדר, אבל מה מתעסק עופר? בטרקטורונים. בוא תספר קצת, מה? אתם חברת טייגר בעצם, נכון? כן. ומה אתה אישית עושה? נוהג בקארטינג, טס לגרמניה, טס לחו"ל. אתה נהג קארטינגים? כן, ביוון. גם שמעתי ככה בקטנה שאתה גם התגלית של המדינה. כן. נכון? מתחרה בארץ, מקום שני, פעם שעברה בתיקו עם מקום ראשון. כל הכבוד, ויש תחרות פה בארץ, נכון? כן. ומה, איך אתה רואה את עצמך, מה אתה רוצה? להתקדם, כל הזמן רוצה להתקדם. אתה רוצה להגיע למקצועי? כן. כי מקארטינג עוברים אחר כך לפורמולה. 3,000? נכון למה אתה? לא, פורמולה 4, פורמולה 3, פורמולה 2, פורמולה 1. כן. אתה רוצה לאחד בקיצור, אתה רוצה להיות כמו, איך קוראים לישראלי הזה? לא יודע, ישראלי. יש בחור ישראלי. יש בחור ישראלי שגם נכנס לפורמולה, אבל אני מקווה גם אותך נראה שם, נכון? ומה, אתה רוכב רק קארטינגים או שטרקטורונים? גם טרקטורונים, ברור. גם? אופנועים? אבא שלא מסכים לי. צודק, תאמין לי. גם אשתי לא מסכימה לי. וזה מה זה? זה הקארטינגים בעצם שלך? כמה כל אחד עולה כזה?
לא יודע, 30,000-40,000. מה המהירות המקסימלית של קאטינג? 30, תלוי במנוע. חזק. וזה גם תלוי בתחרות, נכון? בכל תחרות זה מנוע, יש לך הגבלה במנוע, בכוח סוס או משהו כזה, נכון? לא, זה כל מנוע. כאילו, בכל תחרות זה אותו מנוע, אבל תלוי במסלול, אם המסלול גדול או... אם אתה צריך פתיחות או יותר זה, הבנתי. אם המסלול יש יותר ישרות או יותר... הבנתי, אם זה מקסימלי או פתיחות. יפה, יאללה, אני מאחל לך רק בהצלחה אחרי, ואנחנו נבוא לצלם אותך גם. הלב של ה... וואו! זה החדר של החקר. אתה מסודר? כן, זה החדר של החקר. אתה מסודר? יש לכם פה הכל, תסתכלו, יש לכם חלקי חילוף, לא חסר כלום. אני כמובן, גם השירות בא מפה כי יש לך. אתה לא צריך לחכות, אז מי ש... חברה שלנו במיוחד מתמחה בנושא הזה של השירות. הנה, תסתכלו, של הברקסים, יש לכם הכל פה. הכל. יש לכם באמת הכל פה. יאללה, אתה מסודר, אתה יקי אתה. כן. הופה, איזה יופי. יאללה חבר'ה, תקשיבו. האופר הזה הולך להביא לכם פה משהו. הוא קטן. הוא 200 סמ"ק, נכון? הוא 200 סמ"ק. אבל תשמעו, זה מענה קלאסי. ואלה שלא לא רוצים להשתגע, פשוט יש לכם את המלט, 200 סמ"ק, אין הרבה כאילו, זה מישהו שרוצה סתם בעל ואישה להתיישב בקטנה, טאק, סיבוב, טיול, פה שם, כלי מדהים, ואני מאמין גם כן שהוא לא יהיה יקר. יצא מהלום תוכנן סבבה שלי עוד. זה מה אני אוהב. עופר, קודם כל תודה רבה לך. חבר'ה, מי שמכיר את עופר, מי שלא, זה בעצם בעלים של טייגר. באהבה, אתם מוזמנים כל הזמן. באהבה, אנחנו נשגע אותך עוד. וואלה, כיף. באהבה, כיף לראות, גם משפחה כזאת. אוקיי. כשאתה יודע את העומק, אתה יודע מה... זה כיף, אתם מוזמנים כל הזמן. תודה. נכון, כבר...